רבותיי, נברך. יש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ברשותכם, נברך שאכלנו משלו. ברוך שאכלנו משלו, בטובו חיינו, ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, הזן את העולם כולו, בטובו בכן בחסד וברחמים. הוא נותן לכם לכל בשר כי לעולם חסדו, בטובו הגדול תמיד לא חסר לנו, אבל יחסר לנו מזון לעולם ועד. בעבור שמו הגדול, כי הוא אל זן ומפרנס לכל, מטיב לכל, מכין מזון לכל וביתיו אשר ברא כאמור. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, ברוך אתה, אדוני. הזן את הכל. נודה לך אדוני אלוהינו על שנחלת לאהבתנו ארץ חמדת וברחבה ועל שהוצאתנו אדוני אלוהינו מארץ מצרים ופדיתנו מבית עבדים ועל בריתך שחתמת בבשרנו ועל תורתך שלימדתנו ועל חוקיך שהודעתנו ועל חיים חן וחסד שכוננתנו ועל אכילת מזון שתזן ומפרנס אותנו תמיד בכל יום ובכל עת ובכל שעה ועל הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים, אנחנו מברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ככתוב, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך, ברוך אתה אדוני, על הארץ ועל המזון. רחם נא אדוני אלוהינו, עלינו ועל ישראל עמך, ועל ירושלים עיריך, ועל צאן משכן כבודיך, ועל מלכות בית דוד משיחיך, ועל הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. אלוהינו, אבינו, ראינו, זוננו, פרנסנו, וחלקלנו, ברוויחנו, וארבח לנו, אדוני אלוהינו, מהרה מכל צרותינו ונע. אל תצריכנו, אדוני אלוהינו, לא לידי מתנות בשר ודם ולא לידי הלוואתם, כי אם לידך המלאה, פתוחה הקדושה והרחבה שלא נבוא, שלא נקלם לעולם ועד. ובני ירושלים, עיר הקודש, במהרה בימינו. ובני ירושלים, עיר הקודש, במהרה בימינו, ברוך אתה, אדוני, בונה ברחמיו ירושלים. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל אבינו מלכנו, אדירנו בוראינו גואלנו יוצרנו קדושנו קדוש יעקב, רואינו רואי ישראל המלך הטוב המטיב לכל שבכל יום ויום הוא יטיב מטיב ויטיב לנו, הוא גמלנו, גמלנו, גמלנו לעד, לכן לחסד ולרחמים, רווח והצלה והצלחה, ברכה וישועה נחמה, פרנסה וכלכלה ורחמים וחיים ושלום וכל טוב, ומכל טוב לעולם ולחסרנו, אמן. הרחמנו ימלוך עלינו לעולם ועד, הרחמנו יתברך בשמיים ובארץ, הרחמנו ישתבח לדור דורים, יתפאר בנו לעד ונצח נצחים, ויתהדר בנו לעד ולעולם העולמים, הרחמנו יפרנסנו בכבוד, הרחמנו ישבור עלינו על צווארנו ויוליכנו מהרה כמימיות לארצנו, הרחמנו ישלחנו ברחמנו רובה בבית הזה והשולחן שאכלנו עליו, הרחמנו ישלחנו את אליהו הנביא זכור לטוב ובשרנו בשורות טובות ישועות ונחמות, הרחמן מברך את אשתי היקרה ואת בני היקרים, את כל עמך ישראל ברוכים ומבורכים, אותם ואת כל אשר להם, אותנו ואת כל אשר לנו, כמו שנתברכו אבותינו אברהם יצחק ויעקב, בכל מכל כל, כן יברך אותנו כולנו יחד ברכה שלמה וכן יהי רצון ונאמר אמן, ואמרו מלמדו עליהם ועלינו זכות שתהיה למשמרת שלום ונישא ברכה מאת אדוני וצדקה מאלוהי אישנו, ונמצא חן ושכל טוב בין אלוהים ואדם, הרחמנו יזכנו לימות המשיח ולחי העולם הבא, מגדול ישועות מלכו ועושה חסד למשיכו, לדוד ולזרוע עד עולם עושה שלום ואמרו מה ורחמה ועושה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יראו את אדוני קדושיו כי אין מחסור לרעב, כפירים רשו ורעב ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני ואדוני מבטחו, נער ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב וזרעו מבקש לחם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו, ושלום. For more, please visit emuna.com. May your light shine always, and your request should be answered with the greatest blessings. Amen.